ערב טוב לכולם. קודם כל אני רוצה מאוד להודות לכל האורחים שבאו לשמוח איתנו בשמחה שלנו. הבניין שאתם רואים בצד ימין הוא עכשיו BATM מרכז, הצטרף ל-BATM צפון ביוקנעם, למרכז הפיתוח ביוקנעם, ול-BATM דרום, שזה בעומר, וכולם מחוברים על ידי כביש 6, שכשהתחלנו את דרכנו הסתכלנו על המפה וחשבנו איפה לשים את המרכזי פיתוח, וכשראינו את כביש 6, זה היה לפני 10 שנים, קצת יותר מ10 שנים, אמרנו נשים את זה לאורך עמוד השדרה. אז עכשיו זה יום מאוד חגיגי בשבילנו, בחרנו בקריירה של תעשיינים. טוב, ניתן לכם קצת סקירה היסטורית. בת"ם התחילה ב-1992, לאחר שהייתי ראש חוג באוניברסיטה הפתוחה, ואז התחלנו את BATM במחסן כבלים בפתח תקווה. אתם יכולים לראות את התמונה של המחסן. בהתחלה ייצרנו כל מיני סוגים של בלונים. בלונים זה דבר שקוראים לו balance to unbalanced. איזה מין קונקטור מסובך כזה. מוצר צריך להיות גם אמין וגם רב תכליתי. אחר כך התחלנו לייצר ציוד של AS400. ל-IBM היו מחשבים מאוד נפוצים, שקראו להם AS400. במדינת ישראל היו המון חברות שייצרו להם מוצרי עזר. ואז הסתכלנו מה אנחנו יכולים לעשות ועשינו דבר מאוד פשוט. לא שינינו שום דבר, רק בנינו מוצר אחד שעושה הכל. ומאותו רגע המוצר הזה הפך להיות שלאגר אצל IBM. הם הפכו להיות הקליינט הראשון הגדול שלנו, כי פשוט פישטנו את התהליך הלוגיסטי. קופסה אחת עשתה הכל. זה היה החידוש הדרמטי של התקופה, ואנשים שהתחילו אז לעבוד איתנו ב-IBM, אני גאה להגיד ש16 שנה אחר כך הם עדיין ידידים טובים, ואנחנו שומרים איתם על קשר. ואז ב-1996 היינו צריכים קצת כסף. בימים דהיום, אז כשאתה צריך כסף אתה הולך לוונצ'ר קפיטל. כל חברה ישראלית בדרך כלל הלכה לנסדק. ומכיוון שרציתי ללמוד את העניין, עברתי את כל מיני בורסות, עברתי את נסדק, עברתי אז את הבורסה נובו מרשה, איסדק, כל מיני בורסות. חיפשנו מקום מתאים, ומצאנו את הבורסה המשנית באנגליה, את האם שרק הוקמה אז. לאט התחלנו לגדול, והגדלנו את המחירות מ$6 מיליון ב-96 ל-$27 מיליון ב-1999, ואז עברנו לבורסה הראשית בלונדון. זה הצוות שהיה לנו אז, עופר שהוא עימנו, ה-CFO שלנו, פיטר שלדון, הצ'רמן שלנו עד עצם היום הזה, גם זכה בתואר אבירות מהמלכה לפני כמה זמן, על פועלו למען העם היהודי, ואז התחלנו בשנת 99 לפתח מוצרי אינטרנט. הבעיה עם מוצרי האינטרנט הייתה שככה איבדנו את הקליינט הכי גדול שלנו, IBM, כי הם חשבו שצריך ללכת למקומות אחרים, ואנחנו התעקשנו, עשינו את האימור. עכשיו, היינו צריכים מישהו שיפתח לנו את השערים באמריקה, כי היינו חברה מאוד קטנה. עשינו הרבה סיבובים בארצות הברית, ואני חושב שזה תרם בדיעבד לכלכלה של מדינת ישראל, המודעות למה זה תעשייה, למה זה הייטק, לחשיבות של כלכלה מודרנית. עשינו קצת כסף, ואז בנינו את הבניין הראשון ביוקנעם, שזה היה מרכז הפיתוח שלנו ביוקנעם. הצוות גדל, כל מיני צעירים וותיקים. כמעט כל האנשים שעבדו איתנו נשארו בחברה, היום הם הוותיקים, ויש דור חדש של צעירים ויפים. בשנת 2000 הייתה בועת ההייטק. היינו שווים $4 מיליארד, וכולם הציעו לנו למכור. ולא מכרנו. המשכנו לפתח מוצרים, ולאט התחלנו להיות מוכרים כמוליכי שוק. חברות רציניות כמו נוקיה הכירו בנו כמו שותף אסטרטגי טכנולוגי בכיר. מכרנו לאלקטל, לוורייזון, ל-IBM, ל-AT&T, בשורה ארוכה מאוד של מוצרים, וכל מיני פתרונות שעיקרם זה שאתה יכול לקחת עיר גדולה ומכובדת, לרשת אותנו במוצרים, לרשת המוצרים שלנו, ולמרבית הפלא זה גם יעבוד. בשנת 2007 הגענו למסקנה ששוק הטלקום מתחיל להיות יותר ויותר utilities, והתחלנו לפתח שורה של מוצרי דיאגנוסטיקה רפואית, שאת חלקם אתם רואים. אגב, את העיצוב הוא לא שלנו, העיצוב הוא של האיטלקים, יש לנו היום סניף גדול ברומא, עם מעל ל-60 אנשים, והמוצרים, היום אנחנו גם עובדים בשיתוף פעולה עם חברות ישראליות ועם אוניברסיטת באר שבע, עם המכון הלאומי לביוטכנולוגיה,
כבר נמכרים בעשרות מיליוני דולרים. בשנת 2007 הלכנו לקמ"ג וקנינו את בית התוכנה שלהם, NSI, נגב Software Industries, נכון? זה אלכס. החלטנו להגדיל אותו, הוספנו לו כל מיני תוספות, והיום הוא קרוי בשם NGSoft, בתוכנה משגשג, עושה עבודות למיטב הקליינטים, ומתחרה כמובן בתוך החברה על הפיתוחים עצמם. יש לכם פה רשימה של חלק מהחברות, ואז חשבנו שגם הסורוויילנס הוא חלק מפיתוחי התקשורת. קנינו את חברת ויג'ילנט, מינינו את אבי כהן שהיה סגן נשיא לפיתוח עסקי אצלנו בחברה, סיפקנו ציוד למרכזי ערים, סיטי סנטרס נכבדים, ניו יורק, לונדון וכן הלאה, וגם היום זה התחיל לחדור לארץ, אז מי שקורא את החדשות על רמלה, אז הסיטי סנטר של רמלה, אמנם זה עוד לא ניו יורק, אבל הוא מצויד בציוד שלנו. גם בורסת היהלומים הישראלית מצוידת מכף רגל ועד ראש בציוד שלנו. ופה הבאתי איזה משהו משעשע. פה אתם רואים משהו מלונדון, הפיגועים הגדולים בלונדון צולמו על ידי המצלמות שלנו. פה אתם רואים פשיטות, זה הדבר אולי הכי מעניין שאמרתי, פשיטות של כוחות הסקוטלנד יארד והקומנדו הבריטים על כל מיני חשודים. התכוונו לעשות הרבה מעשים טובים. הבאתי איזה קטע קצר שתראו איך הדברים נראים גם ביום וגם בלילה בלונדון, ותראו שהדברים הם אמיתיים לגמרי. זה אנחנו לא מייצרים מוצרים תיאורטיים, אלא מאוד מאוד אמיתיים. שנת 2010 זה עכשיו, אנחנו מרגישים מלאים כוח ואנרגיה, ואנחנו נכנסים למוצרים חדשים. הבניין הזה, אנחנו מקווים, הוא רק ההתחלה לדברים טובים נוספים שיקרו, שהם חשובים לכולנו כחברה תעשייתית וכחברה בתוך מדינת ישראל, שיש לנו המון רצון שתשגשג. היום יש לנו כערך 600 מדענים ומהנדסים מסביב לכדור הארץ, ואנחנו עוסקים בפיתוחים ללקוחות המאתגרים ביותר שקיימים על פני כדור הארץ, עושים שורה ארוכה של פרויקטים, וכל הזמן מחפשים אתגרים ולהישאר צעירים תמיד. עכשיו הקמנו סורה של סניפים, יש לנו היום סניפים חזקים בארצות הברית, גם בחוף המזרחי, גם בחוף המערבי, בצרפת, בגרמניה, באנגליה, בסינגפור, באוסטרליה, בולגריה, רומניה, רוסיה, והיד עוד נטויה. אז אני מודה לכם שוב שהשתתפתם איתנו בערב שלנו, מודה לכל אחד ואחד מכם. תודה רבה.